לקוחות כל הבנקים, תשים לחול, הכי, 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 אבל הכי זול מבכל הבנקים לקנות מתח בכספומט של לאומי. לאומי איתך. הארגון, דובר האום לנושאי סיוע הומניטרי הודיע כי הצעד ננקט עד להערכה נוספת של המצב הביטחוני. כבישים, איילון צפון עמוס ממחלף חולון עד ארלוזורוב, איילון דרום עמוס ממחלף רוקח עד ההלכה. כלכלה קצת, בנק ישראל...